בנות, מה שלומכן? יום שישי היום, זה יום הספא האישי שלי, כמו שאתם יודעות. אז כמובן שאת השעות הראשונות של הבוקר ביליתי בהרבה הרבה טיפוח ומסכות וכולי. אני ממליצה בקטנה, זה מנסה כזאת בזק. אני ממליצה, אני קיבלתי את הדוגמית של המסכה הזאת של Origins, שזה כמובן, כמו שאתם יודעות, חברה מדהימה שבוססת על הכל בוטני, טבעי, בלי ששת האסורים, פרבנים, אלכוהולים, חומרי שימור, סיליקונים, מוצרים שמקורם בנפט, וכמו בזלי למשל, דרך כלל, אם אתם יודעות, וכולי וכולי וכולי. המוצר הזה נקרא Clear Improvement Charcoal Honey Mask to Purify and Nourish, והמסכה הזאת שמתי אותה בבוקר ונתתי ככה לפנים להתנקות כמו שצריך ולקבל את כל החומרים המזינים שיש פה, ויש פה הרבה חומרים מזינים, וקיבלתי אור יפה ונקי. לאחר מכן מרחתי על עצמי את המוצר הזה, שכמו שאתם רואים הוא כבר גמור, שזה די מבאס. זה שמן של נוקס, שגם אותו קיבלתי באחד הקופסאות של לוק פנטסטיק. זה יכול להיות גם לשיער, גם לגוף וגם לפנים, אבל אני השתמשתי בו רק לפנים, והוא פשוט מדהים. קודם כל יש לו ריח נפלא, נפלא, שאתם יודעות שאני אוהבת דברים עם ריחות ככה טבעיים ומאוד מאוד טובים. אני חושבת שזה עושה אפליפטינג למצב רוח. וגם הוא פשוט נותן זוהר לפנים בלחות, אבל זה כאילו שמן, אבל זה לא מרגיש כמו שמן, יותר כמו סרום. וזה לא עושה לי פיצונים, למרות שאני נוטה לפיצונים. זה פשוט מדהים, מי שיוצא לה לקנות, להגיע, לקבל. אם שואלים אתכם מה אתם רוצות מתנה על החג, תגידו להם מוצרים של נוקס. בכלל, נוקס, top of the top, אז גם השמן הזה. בשלב הבא, מה שאני עשיתי, זה מרחתי לעצמי את הביבי קרים החדש של לוריאל. גלאם ניוד של לוריאל, מוצר חדש שלהם, שהוא סוג של ביבי קרים. כלומר, זה לא מייקאפ, אלא זה נותן איזשהו רמה מסוימת של קאבר מאוד מאוד לייט, רק בשביל לתת בסיס לפנים, ככה לאחד את הטון של הפנים. זה נותן לחות, גלו, בסיס טוב מתחת למייקאפ למי שרוצה לשים מייקאפ. אם לא, זה more than enough, זה כבר נראה לא רע בכלל. כלומר, רק מהמריחה של זה. ואני מאוד מאוד ממליצה על המוצר הזה. אני קניתי אותו באיזשהו חנות, באיזה אאוטלט באיטליה, בחצי מחיר. זה עלה פחות מ-$10, ואני חושבת שגם בארץ אפשר למצוא אותו, ואם לא בארץ, אז באמת באחד האתרים, לא במחיר גבוה, וזה אחלה אחלה מוצר לשים בבוקר, גם למי שלא מתאפרת בכלל. טוב, אני חושבת שאני אגע סוף סוף לנושא המרכזי של הסרטון הזה, וזה הנושא של איפור לכבוד ערב חג. אז הצטיידתי בקוקו, מרחתי את העיניים באי פריימר. מי שלא יודעת מה זה אי פריימר ולמה צריך אותו, יש לי סרטון נפרד, אני אשים לכם עכשיו. אי פריימר, אבל כעיקרון בקצרה, הוא עוזר להצלליות להישאר יותר זמן על העיניים, לא להפוך להיות מושיות, רטובות כאלה לחות, לא להיכנס לתוך הכפלים של העין, והעוצמת צבע שלהם נראית יותר טוב. אז אי פריימר הוא מושג או מוצר שפה בארץ קצת פחות נשים מכירות אותו, בכלל הישראליות מתאפרות פחות, אבל כל מי שאפילו ולו קצת יצא לה להתנסות באיפור ואוהבת מדי פעם ככה להתאפר, יודעת שחייבים להשתמש באי פריימר. אני קניתי אי פריימר חדש של ניקס בכמה בקס, כאילו באמת הוא מאוד מאוד זול, הוא אחד האי פריימרים הזולים. כמו שאתם יודעות, אני אהבתי להשתמש בפריימר של מילאני, ולפני כן הייתי משתמשת בפריימר של Urban Decay, אבל אני החלטתי שקצת בא לי להתנסות בעוד אי פריימר ולראות מה הוא שווה, כי שני אלה חמודים, אבל אתם יודעים, I'm always on a search for the next thing, כאילו, the next best thing. אז זה הניקס, ואני כבר מרחתי אותו ונתתי לו קצת להתייבש, ועכשיו אנחנו נמרח את הצלליות. אני מתחילה בפלטה של קראון. למה? כי קיבלתי אותה בחינם בבוקסי צ'ארם. דרך אגב, אני מנועה לבוקסי צ'ארם. אני עוד לא עשיתי לכם פתיחות ושיחות ווידאוים על בוקסי צ'ארם, אבל זה קופסת יופי מדהימה שמקבלים איפור בשווי פי 4 בערך ממה שאתם משקיעות. אתם משקיעות איזשהו סכום מסוים בקופסה ואתם מקבלות איפור בשווי של מעל $100. אני אדבר על זה בווידאו נפרד, stay tuned, אני יוציא את הווידאו, אתם תראו את זה בקבוצה שלי בפייסבוק. אבל כרגע אני מתחילה בפלטה הזאת. יש בה כל מיני גוונים חומים, ויש לי חיבה אליהם כי הם נמרחים מאוד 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 כיפי בכפל העין. הם פשוט מאוד סמאג'ים ומאוד נמרחים, הם לא משאירים כתם. אני מתחילה איתם. מה שאני מציעה לכם בבית, לקחת או את הברונזר שלכם שהוא בצבע חום, או כל צללית בצבע חום שיש לכם, ולהתחיל עם מברשת פלאפי, אוקיי?
מברשת שהיא עבה יותר והיא פלאפית, כמו שאתם רואים, כדי שהצבע יתפזר ולא יהיה פה כתם אחד חזק כשאתם מתחילים את הצבע הכהה בכפל העין. אז אני מתחילה עם החום הזה, ואני אסתכל במראה, אז סליחו לי רגע שאני לא איתכם, ואני מניחה אותו בעדינות בכפל העין, אוקיי? תופחת אותו. עוד לא עושה תנועות של ערבוב, רק עכשיו אני ככה מתחילה יותר לשחק איתו. שימו לב שאתם מחזיקות את המכחול בקצה שלו, כדי שהמריחה תהיה קלילה יותר. כשאנחנו מחזיקים משהו פה, אנחנו נוטים יותר לעבוד איתו חזק, וכשאנחנו מחזיקים פה, משום מה, הכל נעשה הרבה יותר קליל. אז זאת טכניקה מצוינת לעבוד כשאתם רוצות מריחה מאוד מאוד קלילה של צבע מסוים. יפה, אני לוקחת עוד קצת מהפלטה ואני שמה בעין השנייה את אותו צבע חום. ולטשטש יפה, ככה שאנחנו לא רואים שום כתמים פה באזור הזה. עכשיו אני עוברת למברשת טיפה יותר דנס, טיפה יותר צפופה. היא תיתן לי כתם צבע יותר חזק. אני חוזרת שוב לאותו צללית חומה. אני לוקחת אותה. ומניחה אותה אותו דבר בתפיחות. בתוך כפל העין, אתם רואות שכשאני עובדת עם המברשת, זה ממש נכנס לתוך הכפל. אתם רואות שהמברשת נכנסת לתוך הכפל. ועכשיו אני עובדת בתנועות עגולות עם כיוון השעון. כלומר, כלפי חוץ של העין. לוקחת עוד קצת, ולעין השנייה. בתוך כפל העין, בתפיחות. ואז אני עובדת לכיוון החוצה. עכשיו אני בעין שמאל, אז זה כנגד כיוון השעון. וזה למעשה החוצה. זה תלוי באיזה עין התחלתם, כי כעיקרון אתם מעגלות את זה, עיגולים קטנים לכיוון החוצה. עכשיו אני לוקחת מברשת עוד יותר קטנה. אם אין לכם מברשת עוד יותר קטנה, תמשיכו לעבוד עם המברשת הזאת, רק ממש ככה בחוד שלה. ואני לוקחת את הצבע החום הזה. מה זה אומר מבחינתכם? זה אומר לקחת צבע חום יותר כהה. בטוח יש לכם בבית עוד צללית חומה כהה יותר שאתם יכולים להשתמש בה, ואם לא, אז בטוח יש לכם צללית בצבע שחור. אתם יכולים לקחת צללית בצבע שחור ולעשות את מה שאני עושה כרגע. מה אני עושה? אני מניחה את הצבע בתפיחות קלות בשליש החיצוני של האפאף. אני כבר לא נמצאת בתוך כפל העין, אני נמצאת באפאף עצמו, ואני נכנסת יותר פנימה. ותופחת בעדינות, ואז בעיגולים קטנטנים כלפי חוץ. בצורת C. אתם רואות, אני עובדת בצורת C. זה הצורה. יפה מאוד. אני חוזרת למברשת הגדולה הראשונה. אני לוקחת קצת צבע בז'י, קרמי, ניוד. זה הצבע. ואני מניחה את זה באזור הזה של יד הגבה. כל האזור של יד הגבה, ואני יוצרת ממש תנועות כאלה כלפי חוץ לטשטוש הקו שנוצר עם הצללית החומה. אני לוקחת טישו, אני מנקה את המברשת. ועוד פעם אני אוספת קצת ולעין השנייה. בשלב הבא אני לוקחת צללית חומה כהה ואיזשהו מברשת עוד יותר קטנה, עוד יותר דנס, כדי שהאיכות של הצבע תהיה חזקה יותר, ואני מניחה את זה עוד יותר קרוב לאמצע האפאף. נראות.
בשלב הבא, שזה די השלב האחרון, אני לוקחת צבע שחור, ושוב מכניסה אותו בזווית החיצונית של העין, עד לאמצע העין, ויוצרת איזשהו קו אלכסוני כזה. מהזווית לכיוון הריסים. וגם בצד השני. אני ככה מטשטשת ומחברת, פשוט תופחת בעדינות על הקצוות של המריחה שעשינו עכשיו, כדי לחבר אותה עם הצבעים האחרים שכבר נמצאים על האפאף. בנות, אני יודעת שכרגע זה נראה like a big mess, אבל אתם תכף תראו שבתוך פחות מדקה, like this, זה מתנקה וזה נראה מדהים. אז תמשיכו לטשטש. טוב, עכשיו אתם לוקחות קיוטיפ ואיזשהו חומר לניקוי העיניים. במקרה הזה אני משתמש במה שנשאר לי מג'ייד, שהוא היה דרך אגב מצוין. ואני ממש מרטיבה קצת קצה אחד ועושה ניקיון לפה וניקיון לפה. בשלב הבא אני לוקחת פודרה, במקרה הזאת זה פודריה מייקאפית של אליזבת ארדן, שקניתי אותה באיזה שליש מחיר באתר של פיל יוניק. יש לכם לינק למטה, הרבה פעמים יש שם מבצעים לדברים מדהימים. זה פודרה, היא לא רגילה, יש לה יותר מרקם, איך להגיד את זה? רואים, אם אני לוחצת את זה, זה קצת ספוגי כזה, אני לא יודעת אם אתם מצליחות לראות. בכל מקרה, החומר הזה הוא מאוד מאוד עוזר לי לנקות את האיפור. אתם יכולים גם להשתמש בפודרה, בפודרה אבן רגילה או בקונסילר, אבל אין ספק שהחומר הזה, יחד עם המברשת השטוחה הזאת, אני תמיד מנקה את האיפור ויוצרת מראה נכון בשתי שניות. כמו שאתם רואות, זה פשוט יצר קו. ואז אני רק מנקה את זה, מטשטשת קצת, מטמיעה את זה. אתם רואות איזה קו יפה זה עשה? וגם בצד השני. זה טיפ איפור קטן, שפשוט אתם צריכות להתמקד בה. מוצרים הנכונים, כלומר, אתם צריכות איזושהי מברשת בגודל הזה, שטוחה, שתאפשר לכם לעשות את הקו הזה, ואיזשהו מוצר שהוא פודריה, אבל פודריית אבן קצת יותר עבה, ואז אתם מנקות עם זה, יוצרות עם זה איזשהו קו כזה, שמסדר את האיפור במקום. ואני יודעת שיש בנות שמשתמשות בשיטה של הסלוטייפ, מי שלא מכירה את שיטת הסלוטייפ, שמים פה סלוטייפ, עושים את כל האיפור, מורחים את זה, מורידים את הסלוטייפ, יש לכם קו ישר ומדהים, שזה כיפי. אני פשוט לא סובלת להרגיש סלוטייפ פה מתחת לעיניים, זה תמיד כזה בקו, אז זה נתקע לי פה מתחת לריסים התחתונים, וזה מאוד לא נעים לי. אני מעדיפה פשוט קיוטיפ לנקות, ואז עם איזשהו מוצר פודריה, ולקבל את המראה המאוד נקי הזה. אני גם משתמשת בפודריה הזאת בשביל לנקות למעלה. אני אוהבת ליצור רווח בין הגבה לבין הצלליות שלי, כמו שאתם רואות. וגם פה. ואני חוזרת ומטשטשת קצת כדי שזה לא יהיה נקי מדי. יכול להיות זה אמור להיות מאושן משהו. ובצד השני. אני עוברת לגבות, אני יודעת שזה קצת קפיצה, אבל זה פשוט משגע אותי לראות את הגבות שלי ככה. עניין אישי שלי, אז אני שמה
פה את הבראו פומייד שלי, שאני הרבבתי פה את של אילו מסקה, שהוא קצת הפרפר יותר, ועוד בראו ג'ל שקיבלתי מהקופסה של בוקסי צ'ארם, אני חושבת של יולי, או של אוגוסט, ואז יש לי אחד חום, חום חם כזה, והשני הוא קצת הפרפר, וזה עובד לי טוב עם הגבות הבלונדיניות שלי. אני עוברת אליהם עם מברשת ספולי, מברשת ספולי כזאת שמסרקת אותם. ושלב נוסף שאהוב עליי וממש לא הכרחי זה ג'ל הגבות. לא הכרחי בשביל כל אחד, אבל כבר יש לי, קיבלתי באחד הקופסאות יופי, אז למה לא להשתמש? עכשיו מה שאני הולכת לעשות זה טכניקה טיפה של מתקדמות, אבל יש לי הרגשה שתוכלו להתמודד עם זה. אז אתם לוקחות או מייקאפ או קונסילר, ואתם לוקחות מברשת דקה, קטנה, ככל האפשר, לוקחות מעט מהקונסילר, ועוברות על האזור של פנים העין, מפה ועד לאמצע בערך, אוקיי? לא עולות מעבר לכפל העין. כשאתם זוכרות כפל העין, זה איפה שהעין מתקפלת, זה האזור הזה. אז אתם עורכות אותו בצורה כזאת, מהזווית הפנימית של העין, ומטשטשות כלפי הצללית שעשינו פה. לוקחות מטלית, מנגבות, ועוברות לעין השנייה. וחוזרת בעין השנייה. שכבה אחרונה. עד האמצע, ולוקחת את המברשת מספר 2 שהשתמשנו בה, ומטשטשת. בתפיחות ממש ממש עדינות. יפה. אתם זוכרות את הצללית הראשונה שלקחנו שהייתה בצבע בז'? אנחנו לוקחות אותה על מברשת נקייה שטוחה, ומניחות אותה בעדינות. פשוט תופחות אותה, מערימות אותה, ופשוט מניחה אותה, בלי לטשטש כרגע, בלי כלום, פשוט מניחה אותה, בונה אותה, עד שאני מרגישה שהיא כיסתה את המייקאפ ואין שם איזשהו משהו רטוב או לח. ואז אני לוקחת מברשת נוספת נקייה ופשוט מחברת, על ידי תפיחות עדינות, יוצרת מעבר. אני כרגע לוקחת טוש שחור ויוצרת אייליינר. ואני כמובן מסיימת עם שכבה של מסקרה. היום אני לוקחת את ג'ייד, ווליום מטריק, whatever, איזה מסקרה שיש לכם תהיה מצוינת. אוקיי, בנות, מסקרה און. העיניים מבחינתי סיימתי, ואני עוברת לשלב המייקאפ. הפנים, מה קורה איתם? הם כרגע רק עם איזשהו ביבי קרים, כמו שאמרתי בתחילת הסרטון. אני הולכת להשתמש היום באליזבת ארדן, שהולך להיגמר, אבל כבר הזמנתי אחד חדש. מי שאצלי בקבוצה בפייסבוק, אלינור ביוטי, יודעת שיש עכשיו הנחות מטורפות באתר של לוק פנטסטיק, ואפשר למצוא את המייקאפ הזה בחצי מחיר, ממש שווה. ואני מורחת אותו עם המברשת של Real Technique למריחת פאונדיישן. מי שאוהבת עם ספאנג' תלך על זה, אני אוהבת לעשות את זה עם מברשת. למה? כי אין לי סבלנות לטפוח עם הספאנג', אז אני מרגישה שזה יותר מהיר עם המברשת. אני כמובן לא שוכחת את הדקולטה, צריך לרדת למטה, במיוחד אם יש לכם V,
אלא אם כן אור הדקולטה שלכם מושלם, אבל בנות 40 פלוס, אם יש כתמים כבר, פה ושם נמשים וכולי, אז שווה להשקיע עוד שתי שניות ולמרוח את המייקאפ שלנו גם שם. אנחנו נראה הרבה יותר טוב במהלך הערב, אם האזור הזה יהיה יפה וחלק ומושלם כמו הפנים שלנו. אומייגאד, אתם לא יודעות מה קורה שם למטה יותר. פשוט שפריט של מייקאפ מגוחך. אתם יכולות לראות כבר עכשיו את הלפני ואחרי. אחרי שאני מורחת את המייקאפ, אין מה לעשות, הדקולטה נראה הרבה יותר חלק וזוהר, וגם הכתפיים, במידה ואנחנו הולכות עם כתפיות, זה מוסיף חן למי שרוצה ככה לראות טיפ טופ. טאדאם! איזה יופי, הילדה אחלה. אני אנסה לנקות את זה עם טישו לך, בשביל שאני לא אמשיך את השיעור באיפור, מלוכלכת כמו המורה לאמנות שלנו בכיתה ד', שתמיד היה לה שפריצים, לפחות המורה שלי, תמיד היה לה שפריצים של צבע, כל מיני דברים כאלה על, על החולצה, מכל השיעורים שהיא העבירה עם הילדים. טוב, אנחנו בסדר. אני הולכת להשתמש בקונסילר, אני לא מרחתי קונסילר, והקונסילר שאני אשתמש בו היום זה האיירייסר של מייבלין, אירייסר של מייבלין, והוא נמצא בסופר פארמים וכולי. למי שלא מכירה, עושים סיבוב, החומר יוצא לתוך ספוגית, ואפשר למרוח אותו ישירות מתחת לעיניים, או כל מקום אחר שאתם צריכות. אבל אני אעזר במברשת הקונסילר האהובה עליי של ריל טקניק בשביל לעשות באפינג ולמרוח את הקונסילר כמו שצריך. סיימנו את שלב האור, אנחנו עוברים לשלב הבא. מי שרואה את הוידאוים שלי באופן דדיקייטד יודעת מה השלב הבא. תנחשו, יש לכם כמה שניות, ואז אני מגלה לכם את התשובה. אוקיי, השלב הבא זה סומק, ברונזר והיילייטר. אז אני מתחילה עם הברונזר שלי, שהוא כרגיל, הפיזישן פורמולה, בת הברונזר, שאני מאוהבת פה, וכל מי ש... וכל מי שמכירה אותי יודעת את זה. אני משתמשת בגוון לייט, ואני משתמשת במברשת הזאת, שהיא מברשת פן, נקראת מברשת מניפה, אבל הבא יותר. וכמו שאתם רואים יש פה, כן, היא צריכה לעשות אמבטיה. אני לוקחת את הברונזר ואני מניחה אותו בשוליים של המצח, החיבור עם השיער, זה נותן איזשהו נגיעה של שמש, כאילו השתזפתי, ונותן איזשהו תיחום לפנים. אני לוקחת עוד ואני נותנת תיחום גם בסנטר, מתחת לסנטר. נשים בגילי, בנות 40 ומעלה שמתקרבות ל-50, צריכות לשים הרבה מתחת לסנטר. אלא אם כן אנחנו מצליחות איכשהו שלא לפתח את הסנטר הכפול הקטן והחמוד הזה, אבל אין מה לעשות, בנות, כל אחת שתגיע לגיל שלי, תגלה שלסנטר שלה נוסף חבר. ואני נותנת באזור הזה של עצם הלחי להדגיש אותה ממש בעדינות. אני לא אוהבת הרבה ברונזינג ותיחום, אני עושה את זה ממש בעדינות. אני עוברת לסומק. אני לוקחת את מברשת הסומק שלי של ריל טקניק, ואני אוהבת להתחיל עם הבהיר ולראות אם אני רוצה לבנות את זה
משם, אבל בדרך כלל אני מסתפקת בו. עד דרך אגב, זאת הפלטה של אוריאל, שראיתי כבר 1,000 פעם, ואני מאוד אוהבת אותה, ואני מאוד בעדה. סומק מצוין, נמרח יפה, לא נותן גוש של צבע. מצד שני, לא פודרתי מדי, זאת אומרת, כן נותן איכות צבע טובה. יש פה כמה גוונים שכל אחת יכולה למצוא את עצמה בגוונים האלה. שאתם רואות את הגוונים, אני לוקחת את הוורוד העדין שבאמצע, הוא הוורוד האהוב עליי. ואני עוברת ככה בעדינות על הפנים. אוקיי, והשלב האחרון זה ההיילייטר, ותנחשו איזה ההיילייטר אני הולכת להשתמש כרגיל בשל ג'ייד, אני מתה על האברגלו הילייטינג פלט, ותקשיבו, הגעתי לפן, כאילו הגעתי לתחתית פה בוורוד הזה שאני אוהבת, איזה כיף, זה נורא מרגש, כל מי שיש לה מייקאפ קולקשן גדול, והיא מגיעה לתחתית של איזשהו מוצר או מסיימת אותו, אז אנחנו מרגישות כזה, כאילו, משהו טיפשי כזה של חובבות טיפור. אז אני אקח קצת מהוורוד וקצת מהלבן וצהוב וטבר, ואני אעשה לי את ההיילייט שלי. לגבי הטכניקה של הילייט וכולי, אני עשיתי סרטון, אני אשים לכם אותו עכשיו, אתם גם מוזמנות לצפות בו ולגלות את כל הטכניקות הנכונות למריחת הילייטר, אני לא אתעכב על זה כרגע. טוב בנות, כמעט שכחתי, אני רציתי לעשות גם הילייטינג וגלו פה, באזור הדקולטה שלי, ובאזור הזה. מה שנשאר על המברשת אתן יכולות לשים, זה קצת קשה לי ביד שמאל. זה נראה קצת עילג משהו, אבל זה מסתדר, נכון? זהו, עכשיו גם הדקולטה שלי מוכן לערב חג. טוב. קיצקוץ, אחרי ששמתם קצת לחות על השפתיים, שזה יכול להיות כל בלם כלשהו שעושה לכם את זה, אני אוהבת להשתמש ב-Yes To, גם על זה עשיתי קליפ, שאני אשים לכם עכשיו, על כל הסדרה הזאת של Yes To, איפה אפשר לקנות אותם וכולי, אני מאוד מאוד אוהבת שזה ריח של קוקוס מהמם, כי זה עשוי מחמת קוקוס או שם קוקוס, אני לא יודעת מה. אז אחרי ששמתי את הבלם, אני עוברת לליפסטיקים. אני הולכת לעשות לכם, בהתחלה אמרתי לכם שיהיה שפתיים אדומות. יהיו שפתיים אדומות, אני מבטיחה לכם, זה תכף מגיע, אבל אני מתחילה עם מראה יותר ניוד, לאלה שחובבות את הניוד. אז אני לוקחת את השפתון של קיקו, וזה סטיון. הוא מתייבש והוא נשאר. ערב חג, אנחנו רוצים משהו קצת יותר סטיון, אז אני לוקחת את זה, אבל אני בטוחה שכמעט... מה זה כמעט? אני חושבת שכל אחת מכן יש איזשהו שפתון שהוא בצבע ניוד והוא סטיון. ואם לא תיגשו לסופר פארם, יש 200,000 כאלה ב-40 שקלים מקסימום. אז... זהו, אני שמה אותו, של קיקו. לוק נאמבר 1. אוהבות? גוד. לא אוהבות? עוברות לאודם הבא. האודם הבא הוא מאוד מאוד אדום, הוא של קיילי קוסמטיקס, והוא גם סטי און, כלומר, הוא נשאר ונשאר ונשאר. נמרח אותו ואנחנו נראה איך זה נראה. טוב, הצלחתי במשימה, בנות, למרוח אודם אדום, זה לא משימה קלה, כי במיוחד כזה שהוא סטיון, הוא תוך שנייה יכול לצאת לך מכל הכיוונים, או להיכנס לך לתוך השיניים, צריך בהתחלה כזה להישאר ככה, a little bit like a mannequin, כדי שאולי
אתם רואות מה קורה? אז נכנסתי לשיניים ברגע שאני מחייכת, במיוחד אני עם השיניים המובלטות שלי והחיוך הענק שלי. אבל כעיקרון כן, כשאתם מורחות אודם אדום, תיזהרו לעשות זה לאט לאט, אלא אם כן אתם מעדיפות להשתמש בטכניקה של קודם עיפרון מחודד ואז למלות עם האודם. אני אעבור לשכבה נוספת ככה קצת בפנים. בנות, מה יש לי לומר? אני נהניתי, אני מקווה שיהיה לכם כיף איתי ושלמדתם כמה טיפים לגבי איפור ושיהיה לכם כיף בארוחת החג. ביי, תהנו.